ערב טוב רבו, בויסאי! אה, ליבי נשמע סימי מרוס ירוס ורוס, פה וחי. מוצאי טישיבוב בשיקגו, חמישה לשתים עשרה בלילה, יושבים ולומדים דף יוימי, אתם יודעים מה זה? זה זה הדף יוימי, תמיד כשאני מדבר על דף יוימי, אני מדבר על טישיבוב ועל יום כיפור, זה אני מדבר. אנחנו לומדים תשעבור, אנחנו לומדים עם כיפור. תשאלו אנשים, אנשים שלומדים, אברכי כוילל, לא משנה מי, מי רוצה ללמוד? יש יום ארוך, צמים, כואב הראש, אחר כך אוכלים די הרבה, אז כואב הבטן גם כן. גם ללמוד עכשיו, כן, זה לא זה לא זמן שאנשים לומדים. אנחנו יושבים ולומדים, אתם לא מאמינים, אני, אני לא יודע אם יש לי את הסרטון. שבה בישראל בב, בב, בבית שמש, ישבו 40-50 אנשים במוצאי תישבוב לראות מסך בלי מגיד שיעור. זה הכוח של דף האיומי, זה מה ש... אי אפשר, אני יודע בעצמי, אם אני לא הייתי אומר שיעור שם, אם אני לא הייתי עושה דף האיומי, עכשיו הייתי במיטה שלי. הייתי עכשיו עובר על כל הסרטים שפספסתי בתישבוב, לא סרטים חסרים, הלילה יש את יול גולד, יש את כל הזה חובץ חיים הרטנד פונדיישן. שאני ש... הייתי שם לשנייה. יש, יש מה לראות. טוב, ובכן רבו ישראל, כמה מיילים מאוד חשובים. את זה נדלג להיום. מה שנוגע לעכשיו, אוקיי. כאן זה מ... איך קוראים לו עוד פעם? שכחתי איך קוראים לו? שולמי יהודה פלדר. הוא אברך כל הוא אומר שהוא רוצה קודם כל להגיד לי אקרוס אטויב, הוא לקח אותי ברכב, ושזה מעט מנמעט שהוא יוכל להחזיר לי, והוא אומר, תודה על האפשרות שנתתי לו להיות מיאגע באטוירו, יוגע באטוירו, אז הוא אומר מה פשט. אז הוא מביא כאן גמרא, זה אריכות, והאוילום עייף, רוצה ללכת לישון כבר, אז אני אקצר כאן, הוא אומר שלהביא מ... נבד מסכת גמורה, הוא בא לרב חיסדה, והגמורה שואלת, ולישלח לי ולייסי לגבי. אז הגמורה אומרת, צובה היכי דמסתאים מילצא תווי, אוכי מסתאים מילצא תווי. למה? אז רש"י מסביר, כשהולכים ומייגעים באותו עירו, אז זה חוזר יותר טוב. אז רב ארון קוטלר מסביר. מה זה יגיע? חשבתי שהגיע סטייר זה לשבת עם גמור וליגע ולחשוב ומה הכוונה ולראות את הראשונים ואת האחרונים להגיע בטוירו. זה בן ברנקוד יש כאן עוד מושג של יגיע סטיירו. כשקשה ללמוד טוירו כמו במוצאי טישבוב שיושבים ולומדים ולא רוצים כל כך והייצר סוחב מכאן והאישה משם והולכים אף על פי כן זה גם יגיע סטיירו. בגלל זה טוירו נשאר לאורך זמן, ככה הוא אומר. זה הגיע ארץ התויו. אז אחר כך הוא ממשיך, אחר כך הוא אומר ככה, כשמגיעים לשמיים, שואלים אותך, קובעתי איתם לתויו. הוא אומר, אני אברך ואני עומד כל היום. והתשובה שלי הייתה צריכה להיות, לא ממש. למה? כי כש כשמגיע בין הזמנים, הוא אומר, אני לא יודע למה, אבל הלכתי ממאה לאפס. ושמגיע שבוסף זה יום טויב, גם הייתי חלש. ככה אומר אברך כולל. וזה לא חידוש, כי גם אני הייתי בכולל, ואני יודע בדיוק על מה הוא מדבר. כשהיה מגיע בין הזמנה, בקושי פתחתי ספר שהייתי בכולל. היינו לומדים כזה, אסמודר. זה בין הזמן, זה זמן לנוח. ושעבס, זה בשביל מנוחה. וזה, זה. אז זה מה שהוא אומר. אבל לפני שלוש שנים הוא הצטרף ל-MDY, ועכשיו אם הוא יושאל אותו, קבעתו איתו מהטוירו? הוא יצעק כן, בשביל זה יש לו המון הקורס הטוב, והוא מסיים, תודה רבה על זה ששנית לי את החיים. ידידוס אויז, שואלים יהודו פלדר, היונגרמן מקליבלנד, הוא אומר, האם אתה יכול לשלוח לי את התמונה שלקחת ממני? אז אני לא יודע אם אני יכול לשלוח את זה, אבל זה לכולם. והלוחית שלו כתוב, אמרית, שזה אחד מהדברים שאנחנו מדברים הרבה בשיעור. זה לא עם האורץ, זה המריץ. כי הוא כזה עם האורץ, הוא לא יודע להגיד עם האורץ, הוא קורא לזה המריץ. אה, הנה הוא. של יהודה פלדר גוואלדק. מה עוד יש לנו? אה. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב, המייל הזה, וזה בעברית. עוד אברך. עכשיו, לפעמים אנשים שולחים לי מיילים, ואני מסתפק, אני יושב, אני לא, לא סתם לוקח לי מייל. אני בא לראות איפה יש לי סימנים שזה מייל אמיתי. אולי מישהו עובד עליי, אולי הוא, הוא אומר שהוא אברך והוא לא אברך, הוא, לא, הוא, לא הוא איזה סתם, הוא אפילו לא, לא יודע מה. זה אמיתי. למה? בעוד שתי שורות, תבינו מיד שזה אמיתי. רציתי לומר לך שאני חייב לך הכרת הטוב עצומה. אני אברך, ואני מאוד מחובר ללימוד העיוני. עיון. ועשיתי הרבה פעמים להתחילה ויהיה לי חסר רגיש מק בזה. ולכן לא הצלחתי להכניס בזה. לפני כמה חודשים התבשרתי שנתגלתה בגופי לוקימיה. לא אף אחד מכלל ישראל. זהו, כאן רואים שזה אמיתי. אף אחד לא היה אומר כזה דבר אם זה לא אמיתי. והתחלתי לעבור סדרת טיפולים לא פשוטה כלל. בתקופה הזו לא הצלחתי להמשיך בסדרי הכולל בעקבות האשפוזים הארוכים, וגם ללמוד לבד לא היה לי כוח, והייתי תמיד תוסכל מהמצב. כשאמרו את הדף היום מללמוד מסכת באופנציה, בדיוק במזדמנה לשמוע על השיעור שלך מכמה מקומות שונים, והסתפקתי אם יהיה לי כוח להצטרף למסכת בבבאס. והנה אשתי שעובדת בגרפיקאית, בדיוק הזדמת... הזדמן לה לעבוד על כל מיני עבודות של MDY. מעניין, אני פגשתי את אשתו, אז אני יודע בדיוק על מי מדובר כאן. אז זה גם עוד ראייה שזה אמיתי. ותוך כך, ותוך כדי עבודותיי היא אמרה לי, מעצמה, למה לא שלא תצטרף לזה? זה יכול מאוד להתאים לך בתקופה הזו. ראיתי בזה ממש סימן משמיים, ואכן הצטרפתי ללימוד המשותף, ואני נהנה מכל רגע. כל האווירה והגשמק זה ממש מיוחד. אני פשוט מוצא את עצמי, תשמעו, אני פשוט מוצא את עצמי כל היום מחכה כבר לשיעור שיבוא. כעת ביקשתי, ביקשתי שטוחה לפניך ולפני כל מיני השיעור. מחר בבוקר, יום רביעי, עשרה באב, אני מתעדד בעזרת השם לעבור השתלת מוח עצם. Yeah. מא... איך, איך אומרים? מוח עצם. מוח עצם, איך אומרים? בון yeah. מרו yeah. באנגלית. Yeah. מוח עצם. וצריך הרבה רח משמיים שכל התהליך יעבור בהצלחה על הצד הטוב ביותר. ואני אזכיר לרפואה שלמה ובריאות ניתנה בקרוב ממש. אתה תמיד אומר ש-MDY זה משפחה. אם יש קרוב משפחה שזקוק לישועה, ודעש שמתפללים עליו. אז בבקשה, אם תוכל לבקש מבני השיעור, שכל אחד לומר תהנים רפואתי ולהצלחתי. בנוסף לזה, הרב שם גלאי, שתידע אמר לי שאני אבקש מאנשים להתחזק בעבורי באמירת אשר היה צער, בכוונה מתוך הכתב, אז מי שיוכל להתחזק בעבורי בזה והיה זה זכרי, השם לתפילה, מתניה בנירה. כן, ככה אומרים? מתניה בנירה. מתניה תודה רבה לך ולכולם. שתזכה לכולנו לראות בישועת השם, הכללית והפרטית, שכל אחד ואחד מאיתנו. ברכה רבה, מתניה בנירה, ברפואה שנמעלה בתוך שערי חולי ישראל. נהנה מאוד שלך, וכל א' פששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששששש אריה הרפסט, א' ה'. תשמע, אם הוא מושאיר את השם שלו במייל, אני אומר את זה. טוב, אנחנו אורזים בדף נ' א' למעלה. רפור שלמה ל'מתניה בן נריה, נירה. ולא לאישו בנכסי בעלו, ארבע שורות מלמעלה. אישה גם כן לא יכולה לעשות חזוק בנכסים של הבעל. עכשיו אתה פשיטו, בשיטו קיוויניסט למזויינה, מכיוון שהוא חייב לתת לה מזונות, מזויינה הוא לא, דקו, אז זה שהיא נמצאת בשדה ואוכלת, זה לא אומר שהיא עושה חזוק, ודאי שהיא לא יכולה לעשות חזוק. אז מה התירוץ הפשוט? שמדובר בכזה שדה שהיא לא לוקחת מזונות, שמא לא צריך לרדיחת לא לו ערך חיטי למזויינות. הוא אמר לה, תקחי מצד ימין, והיא מצד, מצד שמאל ועושה חזוק, זה גם לא חזוק. למה לא? בגלל שהוא מסכים שהיא גם תאכל משם, שהיא תאכל, שהיא תהנה, היא רוצה יותר אוכל, יותר אוכל. שואלת הגמורה, כמו שאמרנו מקודם, אתמול, דיברנו על שהבעל עושה חזוק, וזה אומר, הבעל לא עושה חזוק, אבל אנחנו אומרים, אפשר לדייק, הוריו יש, הבעל לא יכול לעשות חזוק, אבל הוא יכול לקנות מדים, ושטר, אז גם הוא כן האישה, הוראה יש, אם האישה קונה מבעלה, אז הוא עובד. פשוט הגמורת, למה? לגלוי איזו איזוזי דוביה, אולי הוא עובד עליה, היא מבקשת לקנות שטח, אז הוא אומר לה, בסדר, תקני, איפה, יש לך כסף? כן. היא הולכת ומוציאה כסף, אז הוא אומר לה, מה שקונסו אישו, קונו ביילו, לו. מאיפה יש לך כסף? את עובדת עליי, שמה כסף בצד, מה זה? אז יש לנו סרטון קטן, זה לא ממש סרטון, זה יושי. אשתי יקרה, אולי את רוצה לקנות את שדה זו? <laughs> אז היא הולכת ומוציאה ומוציא... את הכסף מהמקבוע והוא בא... בהמצ... על הלעטות, הוא מוציא את זה. זה מזכיר לי דוד שלי, יש לי דוד בבני ברק, אז הוא אמר לי שפעם היה לו איזו סתימה, אז הוא פתח שם את הזה, והוא מוצא שקית ניילון מלא דחוס עם כסף. מי שם את זה? הוא! הוא שכח. זה יושב שם שנים, הוא לא זוכר, הוא פתח בלעטה, זה היה שם. כן. קרה לי גם, שאני, לא, אני, לכן הוא סיפר לי, כי אני סיפרתי לו שניקיתי איזה מדף, ובארץ, ניקיתי איזה מדף, מצאתי שם הרימה של דולר, אמרתי, איזה כיף, כאילו, אז נזכרתי ששמתי את זה שם, אבל אני, עד היום הזה אני שוכח דברים, גם כאן, טוב, לא משנה. כאן בשגר השבוע, אמרתי, וואו, הזה שעובד בשבילי כבר 15 שנה, לא גנב ממני כלום, ועכשיו הוא גנב לי את האקדח. אני זוכר שזה היה כאן במגירה, הוא גנב לי את האקדח שלי. אני מחפש, עד שנזכרתי שאני הריבדתי את זה מעצמי. לקח לי שבוע לתפוס את העניין. אז הוא באמת לא גנב ממני שום דבר. טוב, זוהי דגי מורה. או ראי יש, למלגלו איזוזי דבוי, סליחה, שמע סמירו, אמור יחסוד אל אשתוי קונסו. אז רואים מכאן שלא. בן אדם לא רוצה לגלות אם היא מחביאה כסף. ולא יאמרינו, לגלוי לגלו איזוזי דבוי. אז זה מה לא ש... אני חשבתי שהמצאתי את הדבר הזה, היום זה כבר דבר מוכר, אבל אני המצאתי את זה לעצמי, יכול להיות שזה היה מוכר גם אז. אני הייתי נוסע הרבה מברוקלין לפסייק, הייתי לומד בפסייק, למדתי אצל מאיר שטרן שנתיים. עכשיו הייתי מוצאי, הייתי בן חמש עשרה, והתגגגתי הרבה הביתה, קיצור, כמעט קיבלתי ממנו רשות לנסוע כמה פעמים בשבוע, לא קיבלתי ממנו, כמעט, כאילו הייתי... הולך הביתה, לפחות שלוש, ארבע פעמים בשבוע, הייתי לומד עם אבא ארבע שחברוסיה וזה, טוב. עכשיו, מי שמכיר, שהולכים שעול, לתכניה המרכזית בניו ג'רזי, בניו יורק, אז יש שם מלא מלא אה, פשע והומלס וכל מיני דברים. אז הם באים אליך והם אומרים לך, יש לך כסף, יש לך, מציקים לך. אז אני פיתחתי שיטה, שיטה זה מאוד פשוט. אחד מהדברים שהם היו עושים זה, היו באים, היו אומרים, אתה יודע, ממש, אני נתקעתי כאן ואני צריך כסף לאוטובוס, אין לי, אין לי כלום, אין לי כסף לאוטובוס, יש לך כסף בשביל האוטובוס? עכשיו, הוא לא זוכר שאתה ראית אותו אתמול, שלשום, זה אותו אחד, הוא אומר לך את אותו סיפור. אז אני פיתחתי שיטה, הוא אומר לו, כן, ודאי, כמה, כמה אוטובוס? הוא אומר, שש וחצי דולר. אה, ah, כן, כן. יש לך עודף של עשרים? אני מתחיל לעשות ככה, אז הוא אומר, כן. או, אז יש לך שש וחצי דולר, שלום. זה, כל פעם הייתי עושה את זה, הייתי נהנה לעשות להם את זה. כאילו להראות להם שאתה שקרן, זהו. אז זה לגלוי איזוזה. לגלוי, גיליתי שיש לו כסף. ממש מתאים כאן לגמרא. בחור מ-15, מה אתה רוצה? מציג להון לזה. ולהמרינה לגלוי איזוזהו דה ביי. אז אומרת הגמור אלוהי, אמו, הוריו יש בשטר מתנה. או, אם זה שטר מתנה שאין כסף, אז אין לגילוי זוזה. איפה תגלה את הכסף? אין כאן כסף. זה שטר מתנה. או, מלך בן אבונו, סיפור. רב לאבו מלך בן אבונו, לא היה במרגבון באותו בתחומו. אתה לא היית אצלנו בבייסמדריש בתחום. אז קודם כל, מה זה תחום? זה התחום. אם יש לך בית ויש לך איזו דרשה שאתה רוצה ללכת עליה, אתה שם שם חלה. אתה שם שם סעודה תוך אלפיים אמה מהבית שלך, ואז הבית שלך כביכול כאילו בחלה. כן? כי אם יש לך בית, אתה יכול ללכת אלפיים אמה לכל צד, לכאן ולכאן. עכשיו מה שאתה עושה זה בעצם אתה מזיז את הבית שלך. הבית שלך נהיה איפה שהלחם. אז תראו מה שקורה. סליחה, מה קרה כאן? זה רק אתה. זה רק ללכת. לא תדעו, זה ללכת, כי אסור לך ללכת יותר מאלפיים אמה בשבת. עכשיו אתה רוצה ללכת ארבעת אלפים אמה בשבת. אז איך אתה הולך אלפים אמה? אתה עכשיו קורא ללחם שלך בית, ואז אתה יכול ללכת אלפיים אמה מהלחם, אתה קודם אלפיים אמה ללחם, ומהלחם עוד אלפיים אמה. אבל מה שאתה מפסיד זה שאתה לא יכול ללכת אלפיים אמה מהבית מה שלך לכיוון השני. אם, אם הלחם היה הבית שלך, אז יכלת ללכת אלפיים אמה לכאן, ואלפיים אמה לכאן. אז לכן, אתה בעצם לא הולך יותר מאלפיים אמה, אתה רק פשוט מזיז את הבית שלך לאיפה שהלחם. אבל כיוון שהזזת את הבית שלך לאיפה שהלחם, אז מה הלחם אתה הולך אלפיים אמה לאיפה שהבית שלך באמת, אבל לא סנטימטר אחד יותר מזה. לכן יש קו אדום שם. טוב, זה בהילכויס. כשנגיע לעירובין, זה מאוד קל דרך אגב, עירובין. הרבה אנשים מפחדים מהעירובין. נכון, כי יהיה הרבה ציורים. נכון. אה, okay. אתה אומר, לא, להגיד ליושי... לא, לא, לא. זה לא מחלוקת כל דבר. חשבו שזה קמפליקטי. ברגע שיש צ'ארלס. גם אלי דייקמן אמר שזו המסכתות שהכי הוא אוהב וגם הסיבה זה שהוא חושב שזה כל כך קשה וזה ממש לא היה קשה בכלל. טוב, אז... אתה רואה לי אם יכול להזמין גם חלה בצד השני של התית? לא, לא שתי חלות. התית יש לך רק לצד אחד. כי החלה רק מזיז את הבית שלך, זה מה שהחלה עושה. זה לא... זה רק אומר שהמקום יישוב שלך, איפה שאתה חונה, מה לשון, איפה שאתה שובת, זה בחלה. זה happens to be, בדיוק אתה נמצא בבית שלך. אבל המקום שפיטה שלך זה בחלה. אז יש לך אלפיים אמה לכאן, אלפיים אמה לשם. אז אתה הולך מהבית. זה לא הסוגיה שלנו. מה שקרה כאן זה, שהוא אומר לו, איפה היית בתחום? למה? אז הוא אומר הרשב"ם, שהיו שמים את הבית כנסת מחוץ, לת... מחוץ לעיר, תוך אלפיים אמה, אבל בסוף בסוף בסוף. למה? כי אז כולם יכולים לבוא מכל מיני העיירות. יכולים להגיע לבית כנסת, לבית מדרש וללמוד שם. לא היינו שמים את הבית מדרש באמצע העיר שלנו, שמים את זה בחוץ לעיר שלנו, תוך אלפיים אמה כמובן, ואז העיירות האחרים שהם גם תוך אלפיים אמה יכולים להשתמש באותו בית מדרש. ככה הוא מסביר. לכן קוראים לזה תחומו. אז שוב, אומר לאחר אבונו, להב המנגע במובעותו בתחומו, איפה היית בלילה בתחום? זאת אומרת, בבית מדרש. תאמרי מי לו מילי מעליס, אמרנו משהו מאוד מעניין. או מלא, מה אמרתם? מה היה שם? אמרנו, אמרנו, אבוי חסודו לאשתו היא קונסו, ואם מישהו מוכר את השדה שלו לאשתו, היא קנתה את זה, ולא יאמרינו, יגידו לי, ודו, ודובוים. לא אומרים שהוא פשוט עשה פטנט לגלות איפה הכסף, איפה היא מחביאה את הכסף. הבעל מגיע הביתה, הוא רואה את אשתו על השפה, היא אומרת לו, או, איזה כאב ראש יש לי, איזה יכולה, לא יכולה, יש לי כאב ראש. אז הוא אומר, וואי, חבל. כי בדיוק רציתי להביא אותך לקניון, לעשות שופינג וזה. אז היא אומרת, לא, לא, סתם אני צוחק, אני עומדת עליך, אין לי כאב ראש. אז הוא אומר, גם אני עובד עלייך, לא התכוונתי ללכת לקניון. כן. טוב, אז יש כזה דבר, לגלוי זוי זה. אנשים אומרים דברים, כל מיני דברים, כדי לגלות איפה הכסף, איפה הכסף. כן. הוא אמר להי, פשיטו, כן, שמעתי פעם סיפור, לא זוכר בדיוק מה זה היה, זה לא היה סיפור מעניין, אבל זה היה משהו כאילו, אחד היה מאוד עשיר, הוא היה מבזבז המון כסף, ואשתו תמיד הייתה לוקחת ממנו כסף ומחביאה, וכל פעם שהוא היה נתקע בכל מיני בלגנים, אז היא... וואי, הפסדתי את הכל, אל תדאג, הנה כאן זה לחתונה, הנה כאן זה לזה, כאילו, לא זוכר בדיוק את כל הזה, אבל זה היה איזה שהיא תמיד הייתה... כל הזמן לוקחת, שמה בצד, מחביאה לאיזה יום גשום, כאילו הוא היה בזבזן עצום, ותמיד הוא היה נתקל בכל מיני קשיים, הוא היה עושה המון כסף ומפסיד המון כסף, אז תמיד היא הייתה מצילה את העניין. הוא לא אהב את זה, הבן אדם הזה, הוא מכיר את אשתו, נו נו, איפה הכסף? <laughs> יש, לי, יש לי בית זקנים למכור לך, את רוצה? כאן, שתי מיליון דולר מזומן, יש לך? כן, יש לי. ואז הוא הולך והוא אוהב מחביאה מחביא את הכסף. אז אמרת גם אורן, עמלי רב לחן, הרב עונה, כן, אמרנו. אמרנו, פשיטה. מה השאלה? עוד פעם, שאם הוא מוכר שדה, לא אומרים לגלוי זוז. אין גלוי זוז. אז הוא שאל פשיטה. דן לזוז עם האוכל ותיקנים בשטור. מה קרה עם השטר? הרי הוא כתב לשטר על הבית זקנים. אז עזוב את הכסף, מה עם השטר? מי לא התנהג כתוב, נחוסם שיש לו מחיוס. מה זה נחוסם שיש לו מחייס רבויסאי? נדלן. ניקדים בכסף ובשטר ובחזוקו. הנה, אז לפחות שתקנה את זה על ידי השטר, יש כאן שטר, אז עזוב את הכסף, יש כאן שטר. מה זה חזוקו, רבו ישראל? לא לעשות טעות? מה זה חזוקו, נוהל גודר, פורץ, לא שלוש שנים, כן? לעשות משהו בקרקע, שזה קורה אוטומט. או מלא ולהביא את מעלות, טוב, כבר הסברנו את זה, או משמעו, לישון ועלי בשטר מתונו. לא מדובר שם עם שטר עם כסף, שטר בת עולם, שטר מכר לא יקול עד שיטון לא ידומר. חייב להיות כסף ביחד עם השטר קיניאן, כי הוא סומך דת על הכסף, הוא רוצה כסף. אז אי אפשר להגיד שהיה כאן שטר בלי כסף, אם זה שטר מכר. שואלת, את הגמור ולמוסי רב נונש בשטר כיצד, כוסף לא על הנייר, על החרס, אם הוא כותב על הנייר או על חרס, אבל בשביל שאין פרוטו, הנה, הוא עושה... שידעו לכם, זה... אני קורא לזה גם מסירוס נפש של היער שלנו רבי יושי שהאיורים האלו עשה אחרי הצום אני יודע בבירור בשתיים וחצי בבוקר הוא עוד התכתב איתי אז אנשים עושים בשביל השיעור דברים משוגעים הנה מרק שהוא נמצא כאן על הזה אצלו עכשיו זה אחת דברי בבוקר הוא בניו יורק זה אנשים יוצאים מהמגדרים מה, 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 הנה הוא עכשיו עשה לי תיקן לי הנה, זה נייר טואלט. קיצור, הוא כתב לו שטר נייר טואלט, זה מה שהוא רוצה להראות כאן. בשטר כיצד, כוס ולא יניעו על החרז אבי שם בשאול פרוטו, סודי מוכור לוח, כתוב, לא כתוב מתנה, כתוב, מה הוא כתב? מכור! אז אנחנו מדברים על שטר מכר, לא על שטר מתנה. סודי קטוי לוח. סליחה, כנראה שכחתי מדי הרבה לחם. תראי שאני אוכל לחם... הרי זו מחור אונסונו. אה, אז איך אתה אומר שמדובר כאן, שיש כאן שטר מתונה, או זה שטר מתונה, כתוב מפורש שיש שטר מכר, כתוב סודי מחור. על הוא מויסב לא אבו מפרג, לא הוא שאל את השאלה, הוא מתרץ תירוץ. במויכל סודי הוא מבני עיר האוסו. אה, מדובר כאן שהוא מכר את השדה, וזה שדה מאוד מאוד גרוע, אז לא אכפת לו ממני כסף. שבן אדם מוכר משהו ממש על הפנים, כן? לא אכפת לך, אני מוכר את זה, תיקח את זה עכשיו, נדבר על הכסף מחר. רק, רק, רק תקנה את זה. כאילו, לפני שאתה מתחרט, אני רוצה שתקנה את זה. אז זה מה שקרה כאן. בדרך כלל, נכון, אתה צודק, שאם אני מוכר עם שטר, אני רוצה לראות את הכסף, אם אני לא רואה את הכסף, השטר לא שווה כלום. כאן השטר שווה המון, אני רוצה שתיקח את זה, השדה הזה רק עשה לי צרות. רק מיסים, רק עין הורי, רק דברים לא טובים, תיקח את זה. ורב אשי אמר במתנו בי קיי שליטנא היא... לא לא. מדובר כאן שזו מתנה אמיתית. אבל אמרת לי שהוא כתב בשטר, מכור או לא? רגע, זה מתנה או זה מכר? מה זה? הוא לא יודע גמור, ולא מכוס אבל שום מכר, כדי ליפו יזכוי חוי. מה זה ליפו יזכוי חוי? אם הבל חוי מגיע ולוקח לו את השדה, אני רוצה לתת לאחיין שלי, רוצה לתת לו מתנה יפה. הדוד העשיר מאמריקה, נותן לו שדה. עכשיו, פתאום מישהו מגיע ולוקח לו לא את השדה. למה? כי אני חייב למישהו כסף. איזה דוד אני? סתם. עשיתי לו, הוא חשב שיש לו שדה, עכשיו אין לו. מסכן. אז אני כותב לו בשטר שזה מכר. זה לא מתנה, זה מכר. אה, זה מכר. אז הוא בא, האחיין בא אליי ולוקח עוד שדה ממני. כי אם זה מתנה הוא לא, יכול, הוא לא יכול לקבל כלום, מתנה זהו. הלך? הלך. אז משהו. אני רוצה לעשות מתנה הכי טובה שיש, מתנה היא, היא כמו החוזק של מכר. עם החייז, בדיוק, בדיוק, מתנה עם אחריות. אז במקום לכתוב שזה מתנה עם אחריות, אז אני כותב לשון של מכר. ולא מכוס ולא של מכר, כדירייה ביזכוי חיים. אז אני שואל אותך, למה הוא, למה הוא כותב? בשטר שזה מתנה? למה הוא כותב בשטר לא, לא, הוא כתב בשטר מתנה, וגם שזה מרחב. הנה, בואו נראה לכם מה הוא כתב. זה הלשון. סודה אם מרחור אלוך, וגם נסונותי אלוך. אז אני מבין למה הוא כתב סודי מרחור. הוא רוצה שזה יהיה עם אחריות. אז למה הוא כתב שזה מתנה? שעזוב, אני מכרתי לך את זה. אם לא כתוב בשטר כמה, אז לא כתוב... אני שומע מה שאתה אומר. זה גם טוב, אבל הרשב"ם אומר משהו יותר יפה. הוא אומר שיש גם את זה יושי עשה אחרי הצום. יש בר מצרה, יש הלוכל של בר מצרה. אם אני מוכר לך שדה, אני השכן, אני גר, אני בצד שמאל שכן. וההוא עם השלייקיס הוא הזה שמקבל מתנה. אתם רואים? זה עטוף כמו מתנה. כל השדה הזה. אומר השכן לאזם השלייקס, אני רוצה את השדה הזה, אתה, אני אקנה את זה, מהבעל בית, אתה תמצא לך שדה אחרת. אז אם המקבל הזה, האזם השלייקס, קונה את זה, אז השכן יכול להעיף אותו. יש לו טייני שבא מצרה. לך תמצא שדה במקום אחר. לי יש טרקטור, ואני לא רוצה להביא את הטרקטור מכאן ולהביא את זה כל הזמן על טריילר, איך אומרים טריילר בעברית? הנגרר. אני, אני רוצה... לחוש, ישב, את השדה שלי ואת השדה של שכן. לך לא אכפת, זה השדה הראשונה שאתה קונס, תקנה שמה, עוד שלוש שדות, תקנה שמה. זה הלכה. זה הלכה. אבל אם זה מתנה, הוא לא יכול להגיד לו את זה. כי אתה לא יכול להגיד לבן אדם, לך תקבל מתנה במקום אחר. זה המתנה, כאן. זה שם. או, אז לכן הוא כתב בשטר שאני נותן לך את זה. זה מתנה, אז הבר מצרה לא יכול להגיד כלום. זוג די אלי גמורה, בישראל, לא במני עבד ושחררוי, מני אישו וגרשו. הוא לבא כסף מאשתו, והוא כתב שטר, הוא לבא כסף מהעבד שלו, והוא כתב שטר. אין למה עולב כלום, זה שטויות. מה הייתה אימו, למה? למה שומנם אמרים להם לואי זוזי לבואי? כן? כאילו, עכשיו דיברנו על לואי זוזי. אז הסיבה שזה לא עובד, הסיבה שאני לא יכול... אשתי לא יכולה להוציא שטר שאני חייב לה כסף, כי בעל לא לוקח כסף מאשתו, הוא רק עובד עליה, הוא רוצה לראות איפה הכסף. אחד אומר לשכן שלו, לא יודע מה לעשות עם אשתי. אתמול היא באה לה, היא ביקשה אלף דולר, היום בבוקר עוד חמש מאות, בצהריים אלף, לא יודע מה לעשות איתה. אז הוא שואל אותו, תגיד מה היא עושה עם כל הכסף הזה? אז הוא אומר, אני לא יודע, אני לא נתתי לה. אומרת הגמר, שאני אוס, אני נפשי עבד לא בן אדם לא רוצה להיות עבד לאף אחד, הוא לא רוצה ללוות כסף מהעבד שלו, לא רוצה ללוות כסף מאשתו, הוא פשוט לא רוצה להיות עבד לא אז לכן, לא בגלל זה מסתבר שהוא לא לקח כסף מאשתו, מסתבר שהוא לא לקח, הוא לא רוצה להיות עבד לעבד שלו, עבד לאשתו. רבות הגמור, שולח עברו ובר עובד המורך הסוד לאישתו קונצו, ובעל איכל פי רויס. אם מישהו מוכר את השדה שלו לאשתו, אז הקניין עובד, והוא עדיין אוכל שם את הפירות. דף נ"א בייס. ממש חמישים דף לתוך המסכת. ורם רב אבו ורבה אבו וכל גדולי הדור אמרו. כל גדולי הדור אמרו. זה, זה נוגע, כי עוד מעט נראה שהוא חולק על זה. כל גדולי הדור. ומאטונו ביקש להתנוי לו. הוא בעצם רצה לתת את אשתו מתנה. אבל הוא כתוב בגמרא שהוא מכר לה. אז אם הוא נותן לה מתנה, מה לא חשוב במתנה? הוא לא מקבל פירות. רק בגלל שהוא מכר לה את זה, הוא מקבל פירות. אז לכן כל גדולי הדור רצו להגיד שלא, שהוא לא יקבל. פירות, כי בעצם זה מתנה. ולא מכבי זאת על שום מלחם, אבל, אבל הוא כתב לשון של מלחם. כדי ליעבד זזכו איך עוד פעם שוב אותו דבר, שאם יבוא מישהו ויתפוס לה את השדה, בלחוב יבוא ויתפוס, הבעל היה חייב מישהו, כסף למישהו, ומישהו בא ותופס לה את השדה, שהיא תוכל לבוא ולקבל עוד שדה. לכן זה כתוב, ב, כמו שאתה אמרת, אחראיוס, כן? לעשות אחראיוס על העם רגע. לא, זה לא עובד, זה לא עובד. הפוך. שם לא, שם לא, שם לא, לא. הבעל חורב תמיד לוקח את השדה. זה שלא. השאלה אם היא, היא יכולה לבוא לבעל ולבקש עוד שטח, עוד, עוד שטח במקום הזה שתפסו לה. הבעל חורב תמיד מנצח כאן, כי יש אחריות. אז לא משנה, אם הוא מכר לה, הוא לוקח את זה. אם זה מתנה, הוא לוקח את זה. רק אם זה מתנה, היא לא מקבלת חדש. אם זה מכר, היא מקבלת חדש. האישה יכולה להשמיד לה... ‫הפעלים הקדושים, ‫השאלה, הוא לא מכיר ‫לא את הפריות, לא את הקרקע. ‫הוא שייך לדבר כזה? כן זה מה שחשבתי. היא אומרת לו, איני אוסה ואיני ניזוינוס כזה. ‫אני לא יודע. כנראה שכן. ‫כנראה שכן, כי זה רק ‫את הכונס חכום על הפדיון, על הפרקונו אז כנראה הוא שואל, מי שלא שומע, הוא שואל אם הבעל יכול להתחיל להגיד בנכסי מילוג, שהאישה יכולה להגיד שהיא לא רוצה שהבעל ייקח את הפירות. כן? כן. קודם כל, בכל דבר אפשר, זה, זה תקנון סכככון. בכל דבר, גם, יש מעל לשון שבמומן, כל תנאי שבמומן קיים. יש כזה מושג, כן? הדבר היחידי שאי אפשר לכאורה לעשות זה על החיובים של הבעל, שזה בתורה, שהוא, שהוא חייב לתת לאישה. זה, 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 זה חיוב שהוא חייב, ב... זה מה זאת אומרת שקוזבת האלה. מייסוי, לא במנו עבד ושירכון. מינו אישו זה היה לנו, וגירשו. זה אותו סוגיה, כן? כאילו נראה דברים מאוד דומים. כמעט מילה במילה אולי. לא במנו עבד ושירכון, במינו אישו וגירשו. אחד לקח כסף מהעבד שלו ושחרר אותו. מלא אישה וגירשו. אין להם כלום. אין, לו, אין להם אולוב כלום. זה לא נחשב לכלום. מה הייתה עם למה לשום לא דבר גלוי זוזו דבואי? זה אותו סברה שאמרנו מקודם שבן אדם, זה הפטנט שלו לעשות כאילו שהוא מוכר משהו, והוא לא, בסוף לא מוכר, הוא רק רוצה לדעת איפה הכסף של העבד, שהוא גנב. שאני עושה, שעבי, הנה, שבד לא עושה, אני לא הנה, ואין לי שבד לאיבה לא ישמע. וזה לא קשור לגלוי זוזו, זה, זה קשור למושג אחר, שבן אדם לא רוצה להיות לאיבה לעבד ואשתו. ע המויכה שדה לאשתו קונצו, בבעל, היא קונצו, והבעל אוכל פירויס. אם הוא מכר את השדה לאשתו, אז היא קונה, כמו שאמרנו קודם, והבעל יכול לאכול פירויס, ולא אומרים, רב חולק על המושג הזה לגלוי זוזה. זה קניין אמיתי. זה עובד, בעל מוכר לאשתו, והוא לא יכול להגיד, אה, לא, באמת רציתי, לא התכוונתי, רציתי לראות איפה היא מחביאה את הכסף. ומה קונצו. ואין הבעל לא יאכל פירות, ומתנו היא כן קונה, והבעל לא אוכל פירות, למה? כי במתנה הוא נותן לה בלארג'יות, הוא לארג', שהוא נותן, ככה, זה הכל שלך, אני לא לוקח כלום כאן. רבלוזו אמר איך עוד זה ואיך עוד זה, עכשיו תקשיבו, רבלוזו אומר איך עוד זה ואיך עוד זה, קונסו, ואין הבעל לא יאכל פירות, גם בקניין הבעל לא אוכל פירות. למה? כי רבלוזור סובה שגם במכר זה באמת מתנה, ורק השתמש בלשון של מכר כדי לתת לזה אחריות. עובד רב עובדו אוגדו כרבלוזור. רב חיסדה הלך ופסק עם רבלוזור, שמה? אישה אחת קנתה ממבלה, והוא אמר, טוב, הבעל לא מקבל פירות. אומר לה, אומר רב רמנוקווה, כן? סתם אומרים באנגלית, טוב, זה לא מגיע לכם. נגיד את זה בשיעור של אנגלית. רב... רב הנוקווה ורב הנחמיה בניבלוסי דרב דרב חיסדו. כן, זה הבנים של הבת של רב. זאת אומרת, הם היו נוגעים בדבר, כי רב זה הסבא שלהם. הם אמרו לרב חזדו, שובק, מה רב רבי? אתה עוזב את הרב, את גרב, שהוא גול הדור? הוא טנא בעצם, כן? רב טנא הוא פולי. עזבתם את שיטת הסבא, רב, ועובר כזוטרי, ואתם עושים כמו הקטן, רב אלעוזור. עכשיו בעצם זה לא רק רבלוזור, לא זה כל גדלי הדור, כן? זה ככה אמרו, אמרנו בשורה השנייה כאן, כל גדלי הדור, בסדר? אבל הגדולי הדור האלה, כמו שנראה, הם היו תלמידים של רבי יוחנון, ורבי יוחנון בעצמו נחשב אולי, לא, אנחנו פוסקים כמו רבי יוחנון, אני לא יודע, רב ורבי יוחנון, הרי רב ורבי יוחנון ורב היו רבי יוחנן היה גולדור בארץ ישראל, ורב היה גולדור בבובל, ורב בעצם גם היה בארץ ישראל. טוב, אבל הם היו תלמידים של רבי יוחנן, אז הם ודאי יותר קטנים מרב. אז אומרת הגמור, מה, למה אתה פסקת רב חיזן? למה פסקת כמו אלה שמתנגדים לסבא? אז הוא אומר, אומר לו, ואני לא מכירה יש לי מי נסמוך, יש לי גם עוסר, רב, אומר רבי יוחנן. איך עוד זה, ואיך עוד זה, קונצו ואין הבעל לא פרויס. הנה, אני פסקתי כאמורי ביוריכלון, שגם במכר אין פירות. עומר רוב, כן, אז יש את רב, שהוא חולק על רבי יוריכלון. וברב חיסד פסק כמו רבי יוריכלון. עומר רב הילכסון, המויכסון זה לאשתו. אם אתה מוכר שדה לאשתך, לא יהיה זה לא עובד. והבעל לא יאכל פרויס. זה בעייתי. אם זה לא עובד, אם אתה לא מוכר את זה לאשתך, אז מה אתה אוכל פירות? במתון או אם זה מתנה, קונסון, בין הבעל הרכב פרש. תרתי, זה סתירה מני אובי. אומרת הגמור, מאוד פשוט, וזהו, נס... נגמור את זה ונסיים ללילה. לא הי קשי, כאן במויש תמונים. כאן במויש אין תמונים. צריכים לראות את הציור הזה עוד פעם. הוא עובד על זה קשה, עד שתיים וחצי בבוקר, אחרי צום. איפה זה הולך? זה הולך ככה. אשתי, אשתי היקרה. אולי את רוצה לקנות צד איזשהו? <laughs> אז היא אומרת, כן. ואז הוא בא ומצלם אותה. עכשיו הוא יודע, עבר כסף. זה פלאפון כשר? אני לא רוצה בעיות עכשיו מאלה <laughs> שכתבו <laughs> לי, לא. <laughs> אז זה מצלימה. <משמע."> אז <laughs> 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 אז הוא הגיע כאילו לדעת עם הטלפון, <laughs> והוא פשוט לא רואה את זה. אני <laughs> שומע. טוב, אנחנו צריכים לדון עם כסחוס. אבל למה הוא לובש חולצה, אז הוא לא יכעס? רק אולי הוא יכעס יש כאן אישה. אבל זה לחלוכס, טוב. וואי, תראו מה שקרה לרגליים שלה, הם יהיו יותר קטנים. אז יש פעם היו ענקים, לא? אולי לא שמתי לב. טוב. אומר דגמר דרמב יודם מויסט, מוני מלי קונצו. אם הכסף טמון, היא לא קונה, למה? לגלוי איזוז יפה, אוי לא מוכז כאן ב-12 וחצי בבוקר. מוישי שאינו טמונים, אבל כסף שלא טמון קונצו, כי זה לא לגלוי איזוי זה. רבוי סי, שיהיה לכם ערב טוב ונעים.